אז מה קורה אנשים? אני רועי ואני מקליט לכם סקייוורס בערוץ החדש שלי. אמ, כן, אז כמו שאתם רואים, אני מקליט מיינקראפט, ומיינקראפט זה בערך הולך להיות התוכן המרכזי שבערוץ, כי אני אוהב מיינקראפט וזה פשוט תוכן שנראה לי קל לעלות עליו. אתה פשוט מקליט כמה פעמים, לוקח כמה ווינים וכן. אז זה הולך להיות ערוץ של מיינקראפט. הופה, נשים פה את הבלוק, לא ניפול. וואו. טוב, ננסה לראות עליו טיפה עם הבואו כמה שאנחנו יכולים. בבקשה שלא הפילו אותי. לא. לא. אוקיי, אני לא יודע איך, אבל הרגנו אותו. יופי. נעשה לנו איזה שרפנס. ככה. יופי. שרפ 2. נלך למחור הזה פה. לא, הוא ראה אותי. כל כך ראה אותי. סליחה אם אני לא מדבר, אני פשוט רוצה להתרכז בגיימפליי, כי סיבוב קודם הרג אותי האקר וממש התעצבנתי. אוקיי, בואו ננסה לבנות קצת אליו שלא יפיל אותי. כן, אני רואה את זה. אני רואה את זה, אחי. גם אותך אני רואה. טוב, אני פשוט אלך לקלינאפ. או. אתה רוצה לבוא, אחי? אתה רוצה לבוא? ביי ביי. ביי ביי. אני נוב. אני נוב, אחי. כאילו, אתה פשוט באת אליי כמו איזה דפקט ברור שאני אתחיל לתת לך מכות, אחי, מה? אולי אני אפיל אותך, אבל מה הקטע שלך לקרוא לי נוב? אני לא נוב. בואו נלך לפה ונסיים את זה כבר. כל עוד יש לי סוויפנס. הופה. נבוא לפה. נלך לפה. כן, שלא אפיל אותי, אל תפיל אותי. וואו, זה פשוט היה קרוב. הוא לקח עליי כמה מכות שפשוט התבלבלתי. כן, קפץ לבויד.